ברוכים הבאים לסרטון השני שלנו. הסרטון הזה יעסוק בתיק הדיגיטלי. דיברנו עליו באחד מהשלבים של הגשת הבקשה לבוררות אונליין ובכלל התהליך עצמו. ועכשיו אנחנו נצפה בתיק הדיגיטלי שבעצם אליו יש להגיש את המסמכים, זאת אומרת את כתבי הטענות של הצדדים. אז בואו נסתכל. מה שאנחנו רואים כאן זה בעצם את המסך, שזה מרכז הבקרה של הבורר. אני כבורר, יש לי את כל התיקים שמופיעים כאן, ואחד מהתיקים זה התיק הזה, לצורך הדוגמה כמובן. נפתח את התיק, ומה שאני רואה בו זה בעצם את הצדדים, צדדים שכבר קבעתי. לתיק יש מספר, כמו שאתם רואים כאן, יש צדדים, תובע, נתבע, בורר. המסך הזה בעצם הוא מסך הבקרה שלי כבורר, והוא יהיה מסך בקרה שלכם כצדדים. בינתיים אני רק אדגים איך אנחנו מעלים גם את המסמכים השונים. אז הנה, לי יש את התיקייה שלי, אני יכול להעלות אליה קובץ, קבצים, לצורך הדוגמה, וואלה קובץ אחד, עכשיו הוא מופיע כאן בתוך התיקייה, אפשר לסגור פה, וכפי שאתם רואים, הנה הוא מופיע. עכשיו, אני אשלח לצדדים, אליכם בעצם, את הקישור לתיק הזה, התיק הספציפי הזה שהוא שלכם. נאמר שהשמות של הצדדים הם ישראל ישראלי ואדון נכבדי. אוקיי? אז אני שולח לצורך ההדגמה. במייל כמובן שלכם. לצורך ההדגמה. נכתוב כאן גם הקדמה. ושולח. אתם כצדדים, כתובע או כנתבע, נכנסים לחשבון שלכם ומוצאים את הקישור. עכשיו אני נמצא בחשבון שלכם, לצורך הדוגמה. כל שעליכם לעשות זה ללחוץ על הקישור. כפי שאתם רואים מופיע מספר ההליך. הנה ההקדמה שרשמתי לפני כן. שלום רב, מצורף קישור לתיק מספר כך וכך. ועליכם לפתוח את הקישור. אני פותח את הקישור, נותן לזה טיפה זמן, וזה הלאה. עכשיו אתם נמצאים בעצם במסך, שזה מרכז הבקרה שלכם. אתם יכולים לעשות כאן כל מה שאתם רוצים בעצם, כשכולנו, כל הצדדים, שותפים לחלון הזה. בעצם, מכיוון בהליך הבוררות, שקיפות, זאת מילת המפתח, אז כל מה שעולה כאן, כל הצדדים, כמובן של התיק הזה הספציפי, יוכלו לראות. אז בואו נסתכל. זוכרים, אני העליתי קובץ, והנה אנחנו רואים אותו כאן. קובץ פשוט נמצא לי, כמו שאנחנו רואים פה. מזכיר לכם, זאת המערכת, זה מרכז הבקרה שלכם כצדדים. זה המרכז שלי, מזכיר לכם שוב, כבורר. אז בואו נחזור. עכשיו, אתם כצד, נאמר שהצד התובע, הוא שמגיש את כתב הטענות הראשון, רוצה להגיש את כתב הטענות. התובע שלנו ישראל ישראלי, פותח, מגיש את כתבי הטענות, אין צורך להדפיס, אין צורך לשלוח באימייל, אין צורך להעביר אליי ואחר כך שאני אעביר לצד השני. הכל נמצא במערכת אחת. אז הנה התיקייה של התובע. אתה כתובע כמובן או כתובעת
יש לכם תיקייה שהכנתם מבעוד מועד, כתב התביעה שלכם, נספחים שונים, ומעלים אותם. מעלים אותם לחשבון שלכם, שבעצם זה חשבון משותף לכולנו. בואו נראה איך זה נראה. אז, זוכרים, הבורר העלה מסמך, התובע העלה מסמכים, הנתבע עדיין לא העלה. בואו נראה איך זה נראה אצל הבורר. התובע העלה את המסמכים, והנה הם פה. חוזר לחשבון של הצדדים, של התובע או הנתבע. זוכרים? תובע העלה את המסמכים. עכשיו, תורו של הנתבע להעלות מסמכים. נכנס שוב, העלאה של מסמכים. ניגש לתיקייה שלו, כתב ההגנה. הנה כתב ההגנה, יש לנו כאן את הנספחים השונים, אם ישנם. גם הנתבע מעלה את המסמכים שלו. ומעכשיו, מהנקודה הזו, בעצם גם הנתבע וגם התובע שותפים לכל התיקיות כאן. זאת אומרת, כל ההליך הבוררות מתנהל דרך המחשב. שוב, אין צורך להדפיס, אין צורך לשלוח בדואר, אין צורך לשלוח באימייל. הכל מתנהל, יש לנו פה חיסכון בעלויות, בזמן, הכל מתנהל דרך המסך הזה. אז זה מה שרואה הצד, תובע או הנתבע. בואו נראה, הנתבע העלה את המסמכים, הנה הם פה. נבדוק לפני כן, המסמכים האלה של הנתבע לא היו, ועכשיו הם כן נמצאים. זאת אומרת שבעצם אנחנו יכולים לנהל את כל הליך הבוררות דרך מסך המחשב. כשמסמכים נגישים 24 שעות ביממה. אנחנו יכולים לשלוח אותם גם לעורכי הדין במידה ויש לנו עורכי דין באי כוח. אפשר להשתמש בהם, להוריד אותם למחשב. והכי חשוב זה הנגישות. נגישות, שקיפות, יעילות. אז אני מקווה שהסרטון הזה היה ברור לכם, ואם יש שאלות, תנו אליי. תודה.